צריך להבין שבתוך הלחץ העכשווי, בהישרדות של היומיום בתוך הכנסת, הדבר הזה למעשה לא פעם, לא נמצא. כאשר אנחנו עוסקים בהישרדות, כאשר אנחנו עוסקים במלחמות שבאות, כאשר אנחנו צריכים לתת תשובה כאן ועכשיו מיידית לדברים מסוימים, ואני רואה כרגע גם את השרים שמופיעים שם על המסך איתי ביחד, וכל אחד מהם צריך כרגע לתת תשובות מיידיות, אנחנו צריכים מישהו, אחד, שיהיה שם באופן אובייקטיבי ומקצועי, ויאמר, אין לו כמובן זכות וטו, אבל יאמר, רבותיי, פה אתם פוגעים, תשקלו את זה שוב, פה אתם לוקחים את ההווה, קחו את מתווה הגז. מתווה הגז, בדיוק, הנה, אני אעזור לך פה. יש מאגר גז ל-30 שנה, כך אומרים. עכשיו, לקחו את ה-30 שנה האלה, והם הולכים למכור את הגז למדינות אחרות. סליחה, זה המאגר שלנו, תשאירו לנו אותו לעתיד. לא הוציאו. לא הוציאו, הוא זורם. חס וחלילה, אומרים לך, הגז יישאר באדמה. הוא זורם. מה יקרה אם חס וחלילה הגז הזה, הדור הבא, או הנכדה שלי שנמצאת פה תטפל בו? זאת אומרת, כל הסיפור הזה שכאילו כאן ועכשיו תפסנו משהו, שהוא משאב טבע ששייך לא רק לנו, הוא שייך גם לילדים שלנו ולנכדים שלנו, ואנחנו צריכים לעשות פה עכשיו מקסום של הערך הכלכלי שלו. כל התפיסה היא מעוברת. כן, אבל... אתה לא מדבר על המחירה, לא מדבר כבר על הייצוא, כי רצינו לדאוג לכך שלנו יהיה איזשהו ביטחון סביר ורציני של אנרגיה שהיא לא מזהמת. נעזוב את כל זה. מי אמר בכלל שזה שייך למי שמצא אותו אותו, לדור של מי שמצא אותו? אני אומר משפט אחד, רק את הקונפליקט הזה. כן. אני כבר לא מדבר, ודאי שכשאנחנו נותנים את זה לחברה כלכלית, היא יש לה אינטרסים אחרים. והתפיסה הפשוטה שמשאבי הטבע שייכים לכולנו, את זה שכחנו בדרך. שכחנו. וכאשר אנחנו לוקח חברה כלכלית, האינטרס שלה זה לעשות כסף כמה שיותר מהר, כאן ועכשיו. ולממשלה יש אינטרס לתת לנו כמה שפחות, כאן ועכשיו. נכון. יופי, אני מדבר עם החברים שלך, יושבים בעולם. זה הכל שלך. יש אחריות לילד שלך, כמו שאם עכשיו הייתי אומר לך, חלילה שמישהו רוצה לקחת מהילד שלך בעוד שנה, שנתיים, 10 שנים, ערך כלכלי מסוים, לא מדבר כבר על אוויר ומים וכל הדברים האחרים, היית אומרת לי, רגע שנייה, תעצור, אני לא אתן לך. זאת אומרת, ופתאום שזה עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, אנחנו שוכחים את העניין הזה. שלום, אני רוצה שזה, רגע. במאמר הזה הרי מדובר מאוד על הטכנולוגיה. נכון. אנחנו שוכחים שהטכנולוגיה באה לשרת את האנושות ולא להפך. נכון. זאת אומרת, כשאנחנו עוסקים בחזון ומסרנו את החזון הזה לידי חברות טכנולוגיה, אנחנו לא שואלים את אפילו מה אנחנו באמת רוצים שיקרה.